מסרים יומיים בקבוצת וואטסאפ. מסרים ערכיים במגוון נושאים, שנוגעים כמעט בכל אחד ובכל נושא. התגובות היו מצוינות, אנשים רצו וציפו לשמוע את המסר, היו בעקביות. יותר מזה, קיבלתי פניות מאנשים שבחרו ליצור שינוי מתוך הקשבה למסרים. הבנתי שאני רוצה ויכול לפגוש אנשים במקום הכי בסיסי שלהם, באמונות שלהם, וזאת מתוך גישת חיים שאומרת הכל מבפנים ולא מבחוץ. כדי לייצר תוצאה בפיזי, אנחנו צריכים להתחיל ליצור בפנימיות שלנו. כמו שכדי לכתוב תפוח עסיסי, מחייב אותי לזרוע זרעי תפוח באדמה איכותית, לדשן, להשקות, לטפח, ככה כשאני רוצה ליצור זוגיות. אני צריך לטפח אותם מההתחלה, מהשורש. אני צריך להיות מעורב, לתקשר, לבדוק מה טוב, לטפח. כשאני מתחיל מהבסיס ובפנים, זה מאפשר לי לבנות עשייה יותר רציבה, דבר שמאפשר תוצאה איכותית יותר לאורך זמן. מאז המסרים מופצים במספר רב של קבוצות ובפייסבוק באופן קבוע. אני מאמן אנשים לבעלי עסקים להצלחה אחרת לחלוטין. כשאני מצליח להעביר אדם או עסק מתודעת סיכון לתודעת סיכון, השמיים מגבול מבחינתו. המטרה העיקרית שלי היא לאפשר לאנשים לחיות מתוך תשוקה ועוצמה דרך תהליכים משני תודעה, שהגישה היא לבחור להיות השחקן הראשי בחיים. הגישה אומרת שכדי ליצור משהו בחיים שלי, החיות היא שלי. אני צריך לבחור להיות השחקן הראשי בחיים שלי, ולא לצפות שדברים פשוט יקרו מעצמם, או שמישהו אחר יעשה אותם עבורי. כשאני מבין שאני הוא השחקן המרכזי, אני לוקח בעיות על החיים שלי ויוצא אותם לפי ריבות עליי. תראו, התפתחות אישית, צמיחה, שינוי, זה עניין של טיימינג. אם אתם מרגישים שהגעתם לנקודת זמן בחיים, שבה נמאס לכם להתפשר על עצמכם, נמאס לכם להיגרר אחרי אחרים, נמאס לכם להיות מובלים ומבוזבזים, ואתם רוצים ליצור שינוי ולקבל הכוונה לחוף המבטחים שלכם, קחו אחריות, סמסו לי, תרימו טלפון, כתבו בפייסבוק, אנחנו נדבר ונבחר את המסלול שהכי מתאים לכם.